הלילה הזה הראשון של החופש הגדול, ברכות כמובן לכל תלמידי היסודי, אבל ליבי, ליבי, ובזמן שכולם עכשיו מחפשים את הקייטנה הכי אטרקטיבית, הנה עוד אופציה. Going on a mission, a teaching expedition, and you're never gonna be the same. The weather's swell, well hot as hell, we thought that you should know. זו שנה שנייה שאנחנו מלווים את התוכנית הלאומית למצוינות באנגלית. בקיץ הזה היא הורחבה לערים רבות ברחבי הארץ. תוכנית מאפשרת לתלמידי בתי הספר היסודיים להתקדם באנגלית במשך חופשת הקיץ. קייטנת אנגלית במחיר שפוי ומסובסד, ואתם יודעים, זה ממש בסיסי היום בעולם הגלובלי שבו אנחנו נמצאים. אחת הערים שאימצו את התוכנית הזאת, ככה חיבקו אותה חזק, זו עיר הבירה שלנו. שלום לראש מנהלת חינוך בירושלים, משה טורפז. לילה טוב נדב. כמה תלמידים נרשמו השנה בירושלים? אנחנו מדברים על למעלה מ-800 תלמידים בארבע שכונות בפריפריה של ירושלים, שזו הגדלה משמעותית לעומת השנה הקודמת שבה התחלנו. מה שיפה, זו קייטנה שמעמיקה ידע, שפה, התלמידים באו בחשק? אנגלית היא מקצוע מאוד חשוב, אנחנו שמחים שדווקא ילדים בפריפריה של ירושלים מקבלים את המשאב הנהדר הזה, את הכוח הזה, לטובת המשך החיים שלהם. זה גם לא מובן מאליו שילדים באים בחופש ללמוד אנגלית פשוט כי זה חשוב להם. ועל הדרך אנחנו מרוויחים חיבור, רצף חינוכי בין השנה הקודמת לשנה הבאה. יש לנו ילדים של בתי הספר של החופש הגדול עם תוכנית תלמה באותו בית ספר. זה דבר מדהים. והמורים הם גם אמריקנים שבאים במיוחד לישראל ללמד ולהכיר את הארץ. היה הענות מאוד גדולה לתוכנית מצד המורים האמריקאים. מצאנו שהמפגש שמשלב גם את המקצועיות ההוראה בארץ יחד עם ישראלים מורים ויחד עם תלמידים מהארץ, זה מעמיק את הקשר גם לישראל, גם מגבש את הזהות יהודית שלהם. יפה. נכון, זה די מדהים לראות חיבור בין מורים ישראלים למורים אמריקאים. מלמדים ביחד בכיתה אנגלית. התוכנית הזו התחילה עם שכונה אחת, עכשיו בארבע, והרצון שלנו בשנים הקרובות זה להרחיב אותה. אנחנו מממשים פה את התפיסה שגם בחופש הגדול לומדים, ושמערכת החינוך לוקחת אחריות על התלמידים גם בזמן שמוגדר כחופש. זה שירות נהדר לתלמידים, גם להורים שלהם, וכמובן גם המורים מרוויחים פה. אוקיי, משה, תודה ששוחחת איתנו, שיהיה לילה טוב. תודה רבה, לילה טוב מירושלים. ההורס ניר היה מודאג שאולי הוא פספס